ראשיתה של המושבה מזכרת בתיה, בה אנו מבקרים היום, בשיגעון לדבר של אדם אחד, הוא הרב שמואל מוליבר. הפרעות ברוסיה בשנים 1881-82 הביאו להקמת אגודת חובבי ציון, שהרב מוליבר היה בין מייסדיה. הם תלו תקווה בארץ ישראל והאמינו שאם יבואו אליה יהודים אשר יעבדו את האדמה, הם יוכיחו לעולם כולו שהארץ מתאימה לחקלאות והיהודים מסוגלים להיות חקלאים. בהתאם לתפיסה זו, יצא הרב מוליבר לפריז כדי לנסות ולשכנע את הברון לתמוך ברעיון זה. הפגישה ההיסטורית ביניהם התקיימה בחג הסוכות, שנת תרמג 1882, והיא שהביאה את הברון רוטשילד לרעיון התמיכה בהתיישבות בארץ ישראל. בהתאם להסכם שנחתם ביניהם, מצא הרב מוליבר קבוצת חקלאים יהודים בכפר קטן ברוסיה בשם פבלובה, והם שהקימו לאחר גלגולים רבים ויסורים קשים את המושבה עקרון, היא מזכרת בתיה של ימינו. הרב מוליבר היה ידוע כל ימיו בגדולתו בתורם אחד, ובהערכתו לזרמים הלאומיים החדשים ביהדות מאידך. לאחר פטירתו של הרב שמואל מוליבר, הקימה קהילת ביאליסטוק אוהל על קברו של רבה הנערת, אך בשנות השואה נהרס בית הקברות והאוהל נוטץ. לפני כארבע שנים החלו להגיע שמועות על מצבו המוזנח של הקבר מפי ישראלים שיצאו לבית הקברות בביאליסטוק כדי למצוא שם שרידים של בני משפחותיהם. ואז התחילו לחשוב על העלאת עצמותיו של רבי שמואל מוליבר לארץ. כאן במסגרת בתיה, המושבה של רב שמואל מוליבר תרם כה רבות להקמתה, החליטו שזה המקום הראוי לקברו החדש של הרב. ראש המועצה הקודם, מר רפי אלול, התגייס למשימה, ובעזרת כוחות נוספים החליטו להקים כאן בבית הקברות העתק מדויק של האוהל על פי תמונה ועל פי דרישת נינו של רב מוליבר, שאם מעבירים את העצמות, יש להקים אוהל דומה בדיוק לאוהל שהיה בביאליסטוק. רק נושא אחד נותר עוד שנוי במחלוקת, ועליו תספר לנו חברת המועצה כאן, עמליה ארקין. עם קבלת ההחלטה להעלאת עצמותיו של מוליבר ארצה, צצה השאלה היכן ייקבר. הרב המקומי חשב שמן הראוי לקבור אותו בכניסה לבית הקברות, קרוב לכביש, כדי שכל מי שעובר בכביש יוכל לראות. אך קבוצה של תושבים שעלתה לבית הקברות חשבה שמן הראוי ומן הנכון הוא להטמין את עצבותיו בסמוך לאותם מצבות וקברים של אותם אנשים, אותם הוא עצמו, שלח לפני קרוב ל-100 שנה ארצה.